מסכת בבא קמא, דף י"ד, דיברנו במשנה על מי שגודר גדרו בקוצים. ככה המשנה אמרה שהגודר גדרו בקוצים, וגם עוד מקרים אחרים, והוזק בהן אחר, חייב בנזקו. עכשיו לכאורה, אותו אדם ששם קוצים בגדר שלו, שם אותם בשטח שלו. אם מישהו אחר נפגע מזה, זה בגלל שהוא בעצם נגע בשטח שלו. ולכאורה זה קשור למחלוקת שיש בהמשך, עוד מחלוקת בין התנאים, מה הדין מישהו חופר בור בתוך השטח שלו, בתוך 3 טפחים סמוך לרשות הרבים. לפי דעת רבי יוסי ברבי יהודה, הוא נחשב כאילו שהוא חופר ברשות הרבים. כי מי שהולך ליד זה יכול להינזק מזה. אבל חכמים אומרים, לא, הוא חופר ברשות שלו, זה בתוך השטח שקנוי לו, אם מישהו ינזק מזה זה בעיה שלו. עכשיו לכאורה המשנה שלנו שאומרת שמי שעושה גדר של קוצים בשטח שלו, סמוך לרשות הרבים חייב, זה יכול רק להתאים לדעת רבי יוסי ברבי יהודה, כי לפי דעת חכמים העיקרון הוא שמה שאתה עושה בשטח שלך זה בסדר גמור, אתה לא אחראי על מישהו שינזק מזה. אבל אמר רבי יוחנן, תיפטר דברי הכל, אפשר להסביר שהמשנה שלנו לפי כל הדעות, גם לפי דעת חכמים, במפריח. זאת אומרת במצב כזה שהקוצים בולטים מחוץ לגדר שלו ובולטים לתוך האוויר של רשות הרבים. אז פה כולם מסכימים שהוא חייב אם מישהו ניזוק מזה. אז רבי בון בר חייא בא עקום מרבי זעירא, שאל לפני רבי זעירא, ולמה לינן פטרין לה כרבי יוסי ברבי יהודה? למה הוא לא הסביר פשוט? כמו דעת רבי יוסי ברבי יהודה דאמר, 3 שהן סמוכים לרשות כרשות, 3 טפחים סמוך לרשות הרבים זה כמו רשות הרבים. אז גם אם הקוצים לא בולטים, גם כן הוא חייב לפי דעתו של רבי יוסי ברבי יהודה. אז ענה לו רבי זעירא, אמר לו, מה בישלך דעתה רבי יוחנן מימר לך תיפטר דברי הכל במפריח? מה רע בעיניך שרבי יוחנן מסביר את המשנה לפי כל הדעות? לא רק לפי רבי יוסי ברבי יהודה, אלא לפי כל הדעות. אז זה גם בסדר. המשנה דיברה על מצב של וגדר שנפל לרשות הרבים. עכשיו, גדר שנפל לרשות הרבים זה בעצם נזק שנגרם לא כתוצאה מפעולה של בעל הבית, של הבעלים. הגדר נפלה מעצמה. הדברים האחרים שנזכרו זה הבן אדם עשה את זה, הוא שם קוצים בגדר, הוא עשה משהו שיכול להזיק, אבל פה הגדר נפלה מעצמה. אז מי זה שמחייב לשלם על נזקים במקרה כזה? רבי אבאו בשם ריש לקיש אומר דרבי מאיר, זה לפי שיטת רבי מאיר. דרבי מאיר אמר כל המזיק שלא על ידי מעשה חייב. שיטת רבי מאיר שאפילו נזק שנגרם שלא על ידי מעשה, כמו פה שהגדר נפלה מעצמה, גם על זה אדם חייב לשלם על הנזק. כל הנזקים הרגילים זה שאדם עושה מעשה, אדם חופר בור, אדם מדליק אש. אבל פה, לפי רבי מאיר, אפילו נזק שנגרם מעצמו הוא חייב. והיידה אמרה דה, איפה אנחנו מצאנו את המקור לזה? שרבי מאיר מחייב לשלם אפילו על נזק שנעשה מעצמו. זה במשנה, במסכת בבא מציעא, שמדברת על כותל או אילן שמסוכנים, מצב מסוכן שהם עומדים ליפול, נתנו לו זמן, בית דין מפקחים על הדבר הזה, ונתנו לבעל הכותל או לבעל האילן, אזהרה, יש לך זמן קצוב לקוץ את האילן ולסתור את הכותל. עכשיו, ונפלו, אם האילן או הכותל נפל בתוך הזמן, לתוך הזמן פטור, זה עדיין בסדר. אבל לאחר הזמן חייב, אם זה נפל אחרי הזמן שנתנו לו, אז הוא חייב לשלם, וזה כמובן על פי דעת רבי מאיר, סתם משנה, שמחייב לשלם על נזק שנגרם, כתוצאה ממשהו שנעשה מעצמו, הוא לא עשה שום מעשה, הקיר נפל מעצמו, האילן נפל מעצמו, וכמה הוא הזמן, כמה זמן בית דין נותנים לו, תני רבי הושעיה 30 יום. המשנה הבאה בהלכה ד' מדברת על המוציא את תבנו ואת גפתו. תבן או גפת, גפת זה פסולת של זיתים, ואדם לפעמים מוציא את זה לרשות הרבים לזבלים. זאת אומרת, התבן והגפת שהם נרכבים, אפשר לזבל בהם את השדות ואת הקרמים, ואדם לפעמים רוצה שזה ימהר להירקב כדי שיהיה לו יותר מהר זבל. אז מה הוא עושה? הוא שם את זה ברחוב, וכשאנשים ובהמות דורכים על זה, זה ממהר את התהליך של הריקבון. אז אם הוא עשה את זה, הוציא את זה לרשות הרבים, ומישהו עבר שמה והוזק בהן אחר, חייב בנזקו, חייב לשלם על הנזק.
ולא רק שהוא חייב לשלם על הנזק, אלא גם כנסו אותו, וכל הקודם בהן זכה. עכשיו, כל אחד יכול לקחת את התבן או את הגפת הזה, הפקירו את זה חכמים, כנסו אותו על זה שהוא הניח את הכלה ברשות הרבים, עכשיו הוא יפסיד מזה שמישהו אחר יבוא ויקח את זה. עוד המשנה אומרת, ההופך את הגלל, גלל של בהמה מהגללים, ההופך את זה ברשות הרבים, והוזק בהן אחר, חייב בנזקו. כן? הוא הגלל הזה שהיה הפקר, אדם הפך אותו, ואז הוא בעצם קנה אותו, זה נעשה ממונו, ואז הוא חייב לנזק. הגמרא תסביר איך הוא בדיוק קונה את זה. טוב, המשנה אומרת, המוציא את תבנו ואת גפתו לרשות הרבים, כל הקודם בהם זכה, במה זכה? זאת אומרת, השאלה היא, במה זכה? דבית רבי ינאי אמרי בשבחן. אז בבית המדרש של רבי ינאי אמרו, שהכנס שכנסו לאותו בעל בית, הבעלים של התבן או של הגפת, זה רק בשבח. זאת אומרת, במה שהם השביחו ברשות הרבים, על ידי זה שאנשים ובהמות דרסו עליהם. הרי יש מחיר לגפת ולתבן הזה, וככל שהם ממהרים יותר להרכיב, המחיר שלהם עולה, אז זה יותר ראוי לזבל בהם את השדות. אז כמה שזה השביח כתוצאה מזה שהוא שם אותם ברשות הרבים, הרווח הזה, כל מי שיבוא יכול לקחת את זה, אבל את המחיר הבסיסי של התבן והגפת שהיה בהתחלה, זה הוא צריך לשלם לבעלים. זה דעתם של רבי ינאי. אבל שמואל אמר בגופן, כנסו אותו לגמרי, שמי שעובר יכול לקחת את זה, ולא לשלם שום דבר לבעלים. המשנה דיברה על ההופך את הגלל ברשות הרבים, ואז אם מישהו הוזק בזה, אותו אדם שהפך את הגלל חייב בנזק, אז חזקיה אמר, והוא שהפכה על פניה לזכות בה. זה דווקא כאשר הוא הפך את זה, והוא התכוון לזכות בגלל הזה. ואז כשהוא הגביע אותו, הוא עשה קניין, והוא קנה אותו, וזה ממונו, ולכן הוא חייב לשלם על הנזק הזה. אז מילתא דחזקיה אמרה, מתוך דבריו אנחנו מבינים, המטלטלין נקנין בהפיכה. זאת אומרת, המשנה הרי אומרת, ההופך את הגלל. זאת אומרת, הפיכה, שהוא הופך אותו, אז זה גם כן נחשב כמו הגבהה. בדרך כלל הגבהה צריך להיות גובה של 3 טפחים. פה ברגע שהוא הופך אותו, זה נחשב כמו הגבהה של 3 טפחים. עכשיו השאלה, אלא המטלטלין, מהו שיקנו בגרירה? אפשר לקנות מטלטלים בהגבהה, אפשר לקנות אותם כמו שראינו בהפיכה, שהופכים אותם, מה הדין לגרור אותם על גבי הקרקע? האם זה כמו משיכה, שגם קונה אותם או לא קונה אותם? אז אמר רבי בון בר חייא, נראים דברים בעמודין ובאורות קשים, דברים כבדים, קשים, שקשה להגביע אותם, אז את זה אפשר לקנות בגרירה, במשיכה. אבל באורות רכים, דבר קל שאפשר להגביע אותו, לא קנה עד שיגביע. אז אמר רבי אחא, לידא פשטה על שיטתון דרבנן. אפשר להביא ראיה לנושא הזה, על ברייתא, שהם מביאים אותה בתוך דיון שלם שמובא בעצם במסכת סנהדרין, ועכשיו הגמרא מביאה את הדיון הזה, שממנו, מתוכו אפשר להוכיח, האם גם על מטלטלים שהם קלים, שלא קשה להרים אותם, האם אפשר לקנות אותם בגרירה במשיכה. הדיון הזה מתחיל בבן צורר ומורה. הרי בן צורר ומורה, כדי להיות חייב מיתה, ההלכה היא שהוא צריך לעשות 2 מעשים של גניבה. הוא צריך לגנוב מאבא שלו כסף, ובכסף הזה לקנות בשר ויין, תרתימר בשר, חצי לא יין האיטלקי, ולאכול אותם באופן של זולל וסובה. אם הוא עושה את זה פעם אחת, הוא עדיין לא חייב מיתה, רק פעמיים. אז עכשיו נשאלה שאלה. בן צורר ומורה, שגנב פעם אחת מאבא שלו, מהו שיהיה חייב בתשלומי כפל בגניבה הראשונה? הרי יש, מצד אחד כל גנב משלם תשלומי כפל, אבל מצד שני, הגניבה הראשונה של בן צורר ומורה, היא בעצם אחת מתוך 2 מעשים של גניבה, ששניהם ביחד מחייבים אותו מיתה. עכשיו, מעשה שמחייב את האדם גם מיתה וגם תשלומים, יש הדין של קימלי בדרבא מיניה, שרק הורגים אותו והוא לא משלם את התשלומים. אז מצד אחד אפשר לומר שעל הגניבה הראשונה שהוא עדיין לא התחייב עליה מיתה, הוא כן יצטרך לשלם תשלומים של תשלומי כפל. או מאחר שהוא בהתריית מיתה, מצד שני אפשר לומר, הגניבה הזאת זה כבר ההתחלה של המעשה שמחייב אותו, יכול לחייב אותו מיתה, אז יהיה פטור, אולי הוא כן צריך להיות פטור. אז הגמרא רוצה להביא לזה ראיה, נשמעינא מן הדא, ברייתא, שמדברת על הגונב כיס חברו,
אדם נכנס לתוך בית של מישהו בשבת, וגונב משם כיס של כסף, והוציאו בשבת. חייב. אז למה הוא חייב? הרי בעצם הוא עשה מעשה של גניבה, שמחייב אותו בתשלומין, אבל כשהוא הוציא אותו לרשות הרבים, זה הרי מעשה של חילול שבת שמחייב אותו מיתה. אז למה לא אומרים פה את הדין של קימלי בדרבא מיניה, שהעונש המיתה פותר אותו מהתשלומים? הסיבה היא שכבר נתחייב בגניבת כיס, עד שלא קדשה עליו השבת. זאת אומרת, החיוב של הגניבה חל עליו עוד לפני החילול שבת. כי ברגע שהוא הגביע אותו בתוך הבית של הבעלים, הוא כבר חייב עליו על הגניבה, ופה הוא עדיין לא חייב על חילול שבת. עכשיו לכאורה, למה אומרים ככה? ולא בהתריית מיתה הוא? הרי זה שהוא הגביע את הכיס הזה בתוך הבית של הבעלים, שהוא עקר אותו, זה נחשב לא רק הגבהה לעניין קניית הגניבה, לעניין דיני ממונות, זה גם בעצם ההגבהה שמחייבת אותו על החילול שבת שהוא יעשה אחר כך, כשהוא מוציא אותו מרשות היחיד לרשות הרבים. כי הרי בשביל להתחייב על הוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים, צריך לעשות מעשה של עקירה ברשות היחיד. ובכל זאת, מה אנחנו אומרים בתימר? חייב. אתה אומר שהוא כן חייב לשלם את הממון, שהוא התחייב בשעת ההגבהה, ולא אומרים קימלי בדרבא מיניה. למה? כי בזמן שהוא עשה את ההגבהה הזאת, הוא עדיין לא התחייב מיתה. זה אמנם היה התחלה של מעשה שמחייב אותו מיתה, אבל זה לא סוף הסיפור. אז לפי זה אפשר להביא מפה ראיה לבן צורר ומורה, וכך. אף על פי שהוא בהתריית מיתה, גם הבן צורר ומורה הזה, בפעם הראשונה שהוא גנב, זה נכון שזה התחלה של מעשה שיכול לחייב אותו מיתה. אבל סוף סוף, הוא עדיין לא חייב מיתה על הגניבה הראשונה, אז יהיה חייב, צריך לשלם את הממון. זאת אומרת, זה שני מקרים דומים. בשני המקרים, יש פה בעצם, בשביל להתחייב מיתה, הוא צריך לעשות סדרה של מעשים, 2 או 3 מעשים. על המעשה הראשון הוא חייב תשלומי ממון, אז בן צורר ומורה אפשר להוכיח שהוא משלם את הממון, למרות שהמעשה הראשון, אם הוא יצטרף לסדרה הנוספת של המעשים הבאים, יחייב אותו מיתה, אבל מכיוון שבשלב הראשון הוא עדיין לא חייב מיתה, הוא משלם על זה את הממון. אבל הגמרא דוחה את זה, ואומרת, אמר רבי ינאי, בר ישמעאל, רבי יושעיה ששנה את הברייתא הזאת, שאומרת שהגנב הזה צריך לשלם על הממון שהוא הגביע בתוך הבית שבשבת, תנית כדעתי, הולך על פי שיטת רבי יושעיה. ולפי שיטת רבי יושעיה, כשהוא הגביע את הכיס בתוך הבית, בעצם זה לא נחשב עקירה על עניין חילול שבת, זה לא התחלה של המעשה של החילול שבת שמחייב אותו מיתה. למה? כי הוא סובר, דתני, המוציא, מי שמוציא חפץ מרשות היחיד לרשות הרבים, אף על פי שלא הניח, המשיך ללכת איתו, חייב. למה הוא חייב? כי הוא סובר שמהלך כעומד. זה כמו השיטה של בן עזאי, שמהלך כעומד. אז בעצם הוא סובר שאם הוא הגביע את הכיס בתוך הבית של הבעלים, אז ההגבהה הזאת היא רק נחשבת הגבהה לעניין דיני ממונות, לעניין הקניין של הגניבה. כי לעניין חילול שבת זה לא העקירה שמחייבת אותו על ההוצאה לרשות הרבים, כשהוא הולך בתוך הבית, אז כל פסיעה שהוא פוסע נחשב שהוא עוד פעם מניח את הכיס ועוקר אותו מחדש. רק בפסיעה האחרונה, לפני שהוא יוצא מהבית, זאתי העקירה, זאתי הפעולה שמחייבת אותו על החילול שבת. שם באמת אם הוא באותו רגע היה חייב בממונות, הוא לא היה חייב לשלם שום ממון, אבל על ההגבהה הראשונה שהוא עשה, זה לא קשור לחילול שבת שהוא עשה אחר כך. ודכבתה אותו דבר המוציא. אף על פי שלא נטל להוציא, חייב. הוא חייב על החילול שבת, כל פעם שהוא מניח את הרגל והוא פוסע, אז זה נחשב עקירה והנחה מחודשת, אז לכן הוא צריך לשלם על הגניבה, שאין התרייתו אלא בשעת הוצאתו. טוב, זה הדיון שיש שם במסכת סנהדרין.